תראו מה מעלת לימוד הזוהר הקדוש. רבי פנחס מקוריץ, שהיה אחד מגדולי תלמידי הבעל שם טוב הקדוש, היה אומר שמי שרוצה שיהיה לו פרנסה, שישתדל כל יום ללמוד 5 דפים של זוהר, ויש בזה תיקון לנשמה. הבעל שם טוב הקדוש היה לומד לפני השינה תיקוני הזוהר. הוא אמר שמי שלומד תיקוני הזוהר לפני שינה, מובטח לו שיהיו לו חלומות מיושבים, וגם חס ושלום לא יהיה לו טומאה, לא טומאת קרי ולא דברים אחרים. ואם הוא, זה כל עוד הוא ילמד תיקוני הזוהר קודם השינה שלו. הרמק בספר שלו שנקרא אור נערב כתב, וכתב את זה גם אחידה בסימן מנדלת, בסעיף ב' במורה באצבע, הוא כותב על מעלת הזוהר הקדוש, שהוא עולה על כל הלימודים שיש. וגם הנתיב מצוותיך, רבי יצחק אייזיק, יהודה יחיאל סופרין, בסימן למנדלת, בספר שלו כתב על מעלת הזוהר הקדוש, שבן אדם שהוא לומד זוהר, אין דבר גדול מהלימוד הזה שיש בכל הזוהר, למעלה מ-100 פעמים בשולחן ערוך, הלכה היא כדעת הזוהר הקדוש. לדוגמה בדינים של נטילת ידיים, כשאנחנו נוטלים ידיים בבוקר, המקור שלו מהזוהר הקדוש, למה נוטלים ידיים בבוקר? להקפיד שלא תהיה רוח תומה, זה השיטה של הזוהר הקדוש. אם כן רואים שבזוהר הקדוש מטיילים בכל התורה הקדושה, ואפשר לדעת את הטעמים של מה השם יתברך עשה בעולם, וזה על ידי לימוד הזוהר הקדוש. וכשלומדים זוהר הקדוש מתקנים את הנשמה, ונשפע השפעות טובות מהלימוד הזה של הזוהר הקדוש. רשב"י זה ראשי תיבות, יושפע שפע רב בעולמות. אלה הדברים מהינוק הקדוש, חידש לנו חידוש על מעלת הזוהר הקדוש.